אני הולכת לשנות לכם את החיים. כן, כן. תדמיינו סיטואציה, מצב שילד לא מרגיש טוב, באמצע הלילה, בבוקר, באמצע היום, פתאום יש לו חום, פתאום הוא משתעל, פתאום יש לו איזושהי פריחה על אור, אתם לא יודעות מה לעשות. מה בדרך כלל אתן עושות? או נותנות איזושהי תרופה שיש לכן, נכון? בארון התרופות, עושות איזשהו משהו שאתם יודעות שוב ושוב לעשות כל פעם, או שאתם אומרות, רגע, אני רוצה למצוא פתרון אחר. אתן נכנסות לקבוצות וואטסאפ, בקבוצות פייסבוק ובאינסטגרם, מחפשות איזה רילס ששמרתן פעם, שמראה מה עושים בדיוק במצב כזה ואיך מטפלים, מתקשרות לחברה, מתקשרות לאמא, מבררות או רצות לרופא. ישר עכשיו עוצרות את היום, לוקחות אותו לרופא, לבקש איזושהי תרופה, איזשהו טיפול, רגע להבין מה צריך לעשות. כל זה, רגע, שקט. אני הולכת לשנות לכן את זה. תוך 3 דקות אני הולכת להביא לכן את ארון התרופות הדיגיטלי שלכן. שאתן נכנסות, מוצאות בדיוק את הבעיה. שיעול, חום, מה קרה עכשיו? נכנסות וכתוב לכם בצורה ממש מפורטת מה לעשות. בעזרת שמנים מטריים, שהם תמציות מאוד מרוכזות מהצמחים, ואני אלמד אתכם מה זה בעצם, באמצעות צמחים, ויטמינים, איזה תזונה נכונה באותו רגע, ועוד כל מיני דגשים נוספים וטיפים שאני בעצמי עושה על עצמי ועל הילדים שלי שהם לא מרגישים טוב. איזה מטורף זה שתוך 2-3 דקות אתם נכנסות ואתם יודעות בדיוק מה לעשות בכל רגע נתון, בכל שעה ביום. כמה אני חוסכת לכם. מעבר לזה שגם הטיפול הזה הוא טיפול טבעי. אז הוא הרבה יותר אפקטיבי, הוא הרבה יותר בריא לילד, הוא באמת מחזק אותו. אתם תראו שבאותו רגע, מה שיש לו, המצב הנתון, הוא יעבור אותו הרבה יותר מהר ממה שבדרך כלל, וזה גם עושה איזושהי עבודה עמוקה יותר. אז לאורך זמן, הילד גם יהיה הרבה יותר בריא, הרבה פחות חולה, יותר מאוזן, ואפילו הרבה יותר רגוע בפן הרגשי. וגם אתן, האימהות, אתן תהיו הרבה יותר בטוחות. כי מעבר לזה שאני רושמת לכם מה בדיוק אתן צריכות לעשות כרגע, אני גם ממש מסבירה לכן מה זה אומר, מה זה אומר הדבר הזה, מה זה אומר הדלקת הזאת, מתי משתמשים בזה, מתי משתמשים בזה, דברים שלא תמיד כשאנחנו הולכות לרופא, יש את הזמן להסביר לנו. וברגע שאתם מבינות את זה לעומק יותר, אתם גם בביטחון יותר בלדעת איך לטפל, ויש לכם איזשהו רוגע. אתם תהפכו להיות אימהות רגועות יותר, פחות לחוצות, ובעצם תוכלו לגדל את הילדים שלכם, וגם אתכן ואת כל בני הבית בצורה הרבה יותר מאוזנת, בריאה ורגועה. ואיך זה בנוי לכן? אני הבנתי שקשה לאימהות לשמוע סרטונים ארוכים שנמשכים הרבה זמן, בטח לא ברגע נתון שעכשיו הילד צריך טיפול. אז אני הכנתי לכם ספר דיגיטלי מאוד מתומצת, מפורט, מחולק לפרקים, שבאמת תוך 2-3 דקות אתם פותחות אותו, ובאותו רגע קוראות מה צריך לעשות, גם באמצע הלילה, גם במצב שאין לכם יכולת כרגע להקשיב, אתם קוראות מהר ואתם יודעות מה לעשות. בחלק הראשון גם צירפתי לכם, כמה סרטונים שלי, שיהיה לכם איזושהי הבנה על מה זה בריאות טבעית, מה זה שמנים מטריים, מה זה ארומתרפיה, מה זה ראייה הוליסטית, ועוד כל מיני טיפים שלי אליכן מה לעשות ואיך לטפל בצורה הטובה ביותר. אז בעצם זה מחולק לכן לשתיים, למיני קורס דיגיטלי ולספר דיגיטלי. כל זה יצרתי מוצר דיגיטלי, ארון התרופות הדיגיטלי שלכן, כי אם עברנו לכל דיגיטלי, אז גם בזה. אני מחכה ממש כבר לשמוע איך התרשמתם מזה. תלחצו כאן, תקליקו, תרכשו מהר, וזהו, שיניתי לכם את החיים.